יש אמרה בריטית ישנה שאני מאוד אוהב, שאומרת ששמרן הוא מישהו שמוכן להפוך את העולם כדי להשאיר אותו כמו שהוא. וזה מסכם אולי את המושג הזה שמרנות שישראלים לא כל כך מבינים אותו. אולי הם חושבים בטעות ששמרן זה מישהו שיושב רגל על רגל כשמסביבו ספרים ישנים ותה. אבל האמת היא שהשמרנות צריכה לקבל את הכבוד שלה, ועל כל זה ומה זאת שמרנות ישראלית נדבר בכנס השמרנות הישראלית שיערך בירושלים, והחלק שמעניין אותי במיוחד הוא השיחה עם מחבר הספר המוות המוזר של אירופה על איך היבשת הזו החליטה להתאבד, והאם יש סיכוי שניסיון ההתאבדות הזה אולי בסופו של דבר בכל זאת ייכשל. מוזמנים מאוד להגיע.